שלום. שלום. אופטלגין וטיפות אפלי ילדים. עוד משהו? לא, תודה. סליחה, אני רק צריך לבדוק את הכשרות של התרופות. כשרות? אין לך וואטסאפ? תנקה את הראש, תקליט כאן את שם התרופה. הרובוט החדש של כללית. שלחו הודעת וואטסאפ לכללית ותדעו מיד עם התרופה כשרה לפסח. חמודי, אתה יכול לנקות לי את המקרר?